תודה רבה לך, שמעון. אנחנו עם כותרות המהדורה. סערה בקבינט הקורונה, ראש הממשלה נתניהו קורא לסגר מלא באופן מיידי, בכחול לבן מתנגדים ומאשימים הקריאה לסגר בגלל ההפגנות. נתוני ההדבקה בקורונה שוב שוברים שיאים, קרוב ל-7,000 חולים חדשים ביממה האחרונה. פרסום ראשון בערוץ 20, איחוד האמירויות, קטר וטורקיה במרוץ לרכישת נכסים במזרח ירושלים. וגם לקראת חג הסוכות, המיזם מחמם הלב של תנועת בני עקיבא לבניית סוכות לנזקקים. המהדורה המרכזית, אנחנו מתחילים. שוב שלום וערב טוב לכם. הדיונים בקבינט הקורונה על החמרת הסגר ברקע העלייה החדה בנתוני התחלואה הגיעו היום לכדי אימות של ממש בין שרי כחול לבן לבין שרי הליכוד. חילופי האשמות בין הצדדים היו בעיקר בנושא ההפגנות, ואנחנו מתחילים איתך, כתבנו הלל ביטון רוזן. כאמור, הייתה איזושהי הסכמה פרוטה בנוגע לסגירת בתי הכנסת. נראה שכל הצדדים מסכימים על סגירה של בתי הכנסת, אבל בעניין ההפגנות לא מצליחים להגיע לכדי החלטה. כן, אז לפי מה שאנחנו באמת מבינים, מאז אתמול שהסתיימה ישיבת הקבינט ללא הסכמות, ועדיין כעת שהיא מתמשכת והיא נפתחה היום באיחור רב, לא התעסקו שם, לא באיך בולמים את התמותה באופן מיידי, לא באיך עוזרים להציל עסקים. כל מה שמתעסקים שם זה איך מבטלים הפגנות ואיך מבטלים תפילות. על הדברים הללו אנחנו יכולים להגיד שאפילו במהלך הישיבה זה הגיע לכדי פיצוץ בין שרי כחול לבן לבין שרי הליכוד, שפשוט כל אחד משך שם לכיוונו. מצד אחד, שרי הליכוד מבינים היטב שלאסור על תפילות זה דבר שלא יעשה כל עוד יהיו הפגנות של עשרות אלפי אנשים. מצד שני, שרי כחול לבן לא הסכימו למתווה שהציעו שרי הליכוד על כך שיהיו תפילות במקומות פתוחים בלבד, ביום כיפור בלבד, וכמובן יבטלו את אותם הפגנות מתוך המחשבה שבאמת יום הכיפורים הוא היום הקדוש ביותר לעם היהודי במשך השנה. היום הנתונים שהובאו בפתח הקבינט הם שיא של המאומתים מתוך סך הבדיקות. אמנם היו 60 אלף בדיקות, אבל היום אנחנו שוברים שיא שלילי חדש של 14.5% מאז חצות, מתוך 27 אלף בדיקות. יתרה מכך, אנחנו עומדים על מספר של כ-7,000 נדבקים שהיו אתמול, 6,924, 660 חולים במצב קשה. כן, כשצריך לומר כל זה אחרי 5 ימים של סוג של סגר יחסי. כן, אז בדיוק זה מה שראש הממשלה כרגע טוען ודורש, סגר מיידי עד לאחר יום כיפור, סגר מוחלט כמו שהתרגלנו במרץ ואפריל. יתרה מכך, הוא יצא לפני מספר דקות מישיבת הקבינט ואמר כמה דברים, בואו נצפה. אני נמצא בין הדיונים בקבינט הקורונה, הדיונים רציניים, מורכבים, המצב קשה, יש עליית תלולה, אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות, ההחלטות הן קשות, אבל אני כראש ממשלה מחויב להגן על החיים שלכם. וצריך להבין שיש פה סכנה לחיים, ולכן אין ברירה. נקבל את ההחלטות הקשות ונציל חיים בשיתוף הפעולה שלכם. כן, כשכמו שאמרנו, הלל, הייתה איזושהי הסכמה בקרב אותם רבנים באשר לסגירת בתי הכנסת, והיום הרב דוד יוסף, חבר מועצת חכמי התורה של ש"ס, ובנו של הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, עובדיה יוסף, קרא היום לסגור באופן מיידי את בתי הכנסת. בואו נשמע את דבריו. לפי מה שאנחנו רואים ושומעים, המצב של המגפה הגיע למימדים נוראים. לכן, בבקשה, לסגור באופן מיידי את כל הבתי כנסיות ואת כל הבתי מדרשות. להתפלל וללמוד רק במרחב הפתוח. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כבר היו דברים מעולם. בדורות קודמים, כשהיו מגפות, גדולי ישראל עשו את זה. הדברים הללו אמורים גם לגבי יום הכיפורים. כן, והיום הלל, אתה מדבר עם השרה מירי רגב, היא נוכחת בדיוני הקורונה, והיא אומרת לך שנתניהו ככל הנראה מתכוון להטיל איזשהו עוצר כללי. כן, אז באמת ראש הממשלה, כפי שאמרתי, מתכנן להטיל סגר מיידי. אנחנו הולכים ללילה ארוך בתוך מליאת הכנסת, בה צפויים בין היתר להצביע על תיקון החקיקה לחוק הקורונה ולהגביל הפגנות. הנתון המרכזי שעמד היום לנגד עיניהם,
וגם ככה דיברנו עליו עם השרה מירי רגב. בכל הגל הראשון היו 16,000 אנשים שנדבקו בנגיף הקורונה. בארבעה ימים האחרונים אנחנו עומדים על 17,000 נדבקים. אנחנו באמת נמצאים בזמן שהוא קשה, בעת חירום, שייתכן מאוד שכבר בקרוב יוכרז על מצב חירום לאומי. באמת בראיון עם השרה רגב היא התייחסה גם לדברים הללו ודברים נוספים. בואו נראה. השרה מירי רגב, את יוצאת כעת מקבינט הקורונה בשביל לשוחח איתנו. מה קורה שם? אנחנו מבינים שיש מחלוקת לא קטנה בין שרי הליכוד לבין שרי כחול לבן. תראה, אני לא מתכוונת לפרט מה קורה בתוך ישיבת קבינט הקורונה, אבל כפי שאתה רואה וכפי שאתה ואחרים שמעתם, כחול לבן מדליפים כל הזמן מתוך הדיון הזה, ושמענו מה הם אומרים. צריך להיות ברור וצריך להבין חד וחלק. הדיון הזה התכנס כדי לראות מה עושים עם רמת התחלואה המאוד גבוהה והמאוד מטרידה של אזרחי מדינת ישראל. ברור לחלוטין שצריך לשנות כיוון, ברור לחלוטין שצריך ללכת לסוג אחר של הגבלות כדי להוריד את רמת התחלואה. יש כאן ויכוח ענייני על בריאות העם. הם מנסים כל הזמן להכניס את נושא ההפגנות. צריך להגיד חד וחלק, גם היום אנחנו נמצאים בסוג של סגר. סגר נושם, סגר שבו רק למגזר הפרטי יכולים לצאת לעבודה, אי אפשר לצאת מהאלף מטר, אלא אם כן אתה הולך לאחד מאותם סוגיות שאושרו על פי התקנות, שזה ספורט, שזה עבודה, שזה בדיקה רפואית, או לעשות קניות. ולא יכול להיות מצב שבמציאות כזאת כולנו יושבים בחג בבית ויושבים לך אנרכיסטים, אנשים שנמצאים בבלפור, אוכלים אחד מהצלחת של השני, עושים שם משתה, אנשים נמצאים בים, מתנשקים, רוקדים, מחבקים אחד את השני, והם פורמים פה את הסגר. עכשיו, גדול, לנו ההפגנות האלה מוכיחות פעם אחר פעם ולציבור הישראלי, כמה השמאל הרדיקלי, כמה השמאל שם פס על התקנות, לא מעניין אותו באמת מה קורה בחברה הישראלית, לא מעניין אותו בריאות הציבור, מעניין אותו עצמו, מעניין אותו להפיל את שלטון הימין. צריך להגיד את זה חד וחלק, אבל אותנו מעניין בריאות העם, ולכן צריך להתכנס לאיזשהו מתווה שאומר, אין מצב להפגנות. השרה רגב, אני באמת שומע בקולך שיש לך לא מעט כעס על ההתנהלות, אני באמת שואל, כמה ממשלה בכדי לטפל במשבר הקורונה, והממשלה לא מצליחה, יתרה מכך, בגל הראשון, ממשלת ליכוד בלבד, עם עוד מפלגות מהימין, טיפלה טוב יותר, למה לא מפרקים אותה והולכים לבחירות? תראה, כרגע זה לא נכון לפרק וללכת לבחירות. אנחנו נמצאים במצב של תחלואה מאוד מאוד גבוה, ואנחנו צריכים עכשיו לבוא ולתת מענה לאזרחי מדינת ישראל. אבל לא מצליחים לתת מענה כזה. אני חושבת שכן מצליחים לתת מענה. אני חושבת שאמר ראש הממשלה בצורה מאוד ברורה, מתווה האקורדיון, כשיש הרחבה של התחלואה, אנחנו מצמצמים את אותם ענפים שעובדים במשק. כחול לבן לא שמים לכם מקלות בגלגלים אבל? כחול לבן, בוא, זה לא ממשלה פשוטה. זה לא קל. אנחנו מתווכחים עכשיו באמת שעות על הפגנות, שזה נראה כל כך ברור מאליו, מה אתה מאשר הפגנות של אלפים שיוצאים החוצה, שאנשים צריכים להיות בסגר. ברור לחלוטין שזה לא קל. זה לא קל, זה לא ירח דבש, אבל מצד שני בריאות העם מעל הכל. הנגיף לא עובד אצלנו. אמרנו, כשרמת התחלואה תעלה, אנחנו צריכים ללכת להגבלות חמורות יותר. והמצב היום הוא כזה, שמחייב את הממשלה לקבל החלטות קשות, לא פשוטות, באופן מיידי. ראש הממשלה רוצה להטיל סגר באופן מיידי של 5 ימים כדי להוריד את רמת התחלואה ולראות לקראת המצב שאנחנו נלך אליו. הנושא הזה כמובן יגיע לממשלה, כרגע זה רק דיון בקבינט, יגיע לממשלה כדי ללכת לסגר מלא, עם אפשרות גם למנוע הפגנות, צריך ללכת לחקיקה. אתמול... גם חקיקה, היום בערב, תגיע חקיקה לכנסת. אתמול עשרות פעילי ימין צעדו בדרכם לביתו של היועץ המשפטי לממשלה במטרה לקיים הפגנה. אותם הפגנות שהוא מגן עליהם בחירוף נפש, חלקם נעצרו על ידי המשטרה וההתקהלות פוזרה. הייתכן שיש דין אחד לראש הממשלה ודין שני ליועץ המשפטי שלו? זה מדהים שהמשטרה יודעת לאכוף הפגנה של ימין, אבל לא יודעת לאכוף הפגנה של שמאל. זה מדהים. כמה מעצרים של אנשים מהימין נעצרו אתמול בהפגנה שהלכה לכיוונו של הבית של היועץ המשפטי לממשלה, ואת ההפגנה ברוטשילד, בבלפור, הם לא יודעים לעשות עם זה כלום. אני מציעה למשטרה לבצע את תפקידה באופן מקצועי, ולא להתייחס למקום ההפגנה ולמי המפגינים. הפגנה, צריך לפזר אותה אם היא לא נעשית על פי הכללים. ואני מקווה מאוד שברגע שתהיה חקיקה מאוד ברורה שבסגר אי אפשר יהיה להפגין, אנשים לא יבואו להפגין, ומי שיבוא להפגין יקבל גם כנסות וגם מפוזר. לסיום, השרה רגב, נפתלי בנט, לשעבר שותף בכיר בקואליציית הימין, טוען שאצלו נמצא הפתרון, אפילו הוא כתב על זה ספר. מה את חושבת על הדברים?
קודם כל, אני חושבת שיש לו הרבה זמן לכתוב ספרים. זה יפה. אנחנו ממשיכים לעבוד והוא כותב ספרים. אבל בואו נגיד את האמת, בנט תמיד היה טוב בדיבורים, חזק בדיבורים וחלש מאוד בעשייה. אנחנו נורא, נורא נחמד להיות חזק בטוויטר, אבל בעשייה הוא הוכיח את עצמו כבר כשר ביטחון, ואנחנו יודעים... את תשמחי אם הוא יחזור לממשלה? שוב, אני חושבת שכרגע, קודם כל, הם מוזמנים לחזור לממשלה, בוודאי. זה טוב ככל שאנחנו, נהיה ממשלה רחבה יותר, כך טוב יותר. אבל עם כל הכבוד לבנט, תפסיק לצייץ, תפסיק ללמד אותנו מה לעשות, תפסיק לשבת שם עם האוהדים ולהגיד איך נכון לנהל את המשחק. אנחנו יודעים איך לעשות את זה, אנחנו פועלים מתוך אחריות ומתוך מנהיגות, וכך נכון להמשיך. שרה מירי רגב, תודה רבה, שוחחת איתנו, המשך ערב נעים. אז תודה רבה גם לך, ואני מאחלת לכולנו בהזדמנות הזאת גמר חתימה טובה. אמן ואמן. תודה רבה. כן, ועכשיו מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז אף אחד לא האמין ששישה ימים לתוך הסגר, או הניסיון לסגר, נמצא את עצמנו בכמעט 7,000 נדבקים ליממה, וגם שנראה את ההתקוטטות הכמעט ילדותית הזו בקבינט הקורונה, על האם לאפשר הפגנות כן או לא. נכון. ישראל במספר C של נדבקים ליום, מספר C ברמה עולמית, גם ביחס לאוכלוסייה ליטל, וגם ממש בפני עצמו. בישראל יש היום יותר נדבקים חדשים ביום מאשר חלק מהמדינות שגדולות מאיתנו ויש בהם 50, 80 ואפילו 100 מיליון תושבים. ישראל במצב גרוע מאוד, עלייה מתמשכת בחולים הקשים, המונשמים והנפטרים. מצב חירום בריאותי שלא היה כמוהו או דומה לו מאז קום המדינה. וכמו שאת ציינת, ההתקוטטויות הפוליטיות בין סגירת בתי כנסת לאיסור הפגנות, ממשיכות בקבינט הקורונה, ממש ממש גם בדקות אלה. כן, כשכרגע כולם ממתינים שיגיעו לאיזשהי סוג של החלטה, ממתינים להנחיות כן. של ראש הממשלה בנוגע להחמרות בסגר, אולי בדרך לעוצר מוחלט, וגם סגירה מוחלטת כנראה שנדבג במהלך החגים. נכון, זאת ההמלצה של משרד הבריאות. הייתי אומר, סוף סוף משרד הבריאות התעשת. חודשיים היו לו, חודשים רבים היו לו, מאז שמונה פרופסור רוני גמזו לממונה הקורונה ועוד קודם ואחרי זה, ומשרד הבריאות לא פעל בנחישות כשעלו ועלו מ-2,000 ל-3,000, ל-4,000, ל-5,000 הנדבקים ביום. ועכשיו במצב חירום כזה, משרד הבריאות התעשת ורוצה לסגור כליל, כנראה לחלוטין את בן גוריון, או כמעט לסגור את בן גוריון, את התפילות בבתי הכנסת, וגם איסור או הגבלה דרמטית על ההפגנות. כל זה, רק צריך לציין, לא יתקבל עוד, וצפויים עוד דיונים בקבינט הקורונה, כן. אולי גם ניטל דיונים מרתונים אל תוך הלילה. כן, כשבינתיים גם אין לנו כל כך נקודה אופטימית לאחז בה, כי גם הניסויים, ניסויי הקורונה על בני אדם למעשה כושלים עם תופעות לוואי קשות. נכון. נכון, אין בשורות טובות מכיוון החיסון לקורונה, וצריך לציין, ארגון הבריאות העולמי הודיע כבר לפני שבוע שהצפי שלו או התחזית שלו שחיסון אפקטיבי, משמעותי לקורונה יהיה רק בקיץ הבא. זאת רק תחזית. התקווה של כולם היא שזה יהיה הרבה קודם. נכון, נשיא ארצות הברית טראמפ הצעיר שזה יהיה הרבה קודם, אבל הערכות של רוב המדענים והרופאים שאת החורף הקרוב נעבור כנראה לפי התחזיות האלה, אם תרצי התחזיות הלא טובות האלה, בלי חיסון. כן, המצב כרגע נראה מאוד לא טוב. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על הדברים. תודה, ערב טוב, חתימת. ובתוך כך, יושבת ראש ארגון המתמחים, דוקטור ריי ביטון, אמרה היום כי לאורך הימים האחרונים מספר המאושפזים רק עולה וכוח האדם רק יורד. בדיון בוועדת הכנסת אמרה ביטון כי רופאות רופאים יוצאים לבידוד ולעזרה במחלקות אחרות, כך שכוח האדם עומד על שליש מזמנים רגילים. היא מצטרפת אלינו עכשיו, דוקטור ריי ביטון, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז מה המצב כרגע בבתי החולים ממה שאת יודעת?
אז ככה משיחות לא מועטות שאנחנו מנהלים עם חברים, רופאים ורופאות מבתי החולים השונים, אנחנו שומעים על עומסים שהולכים ועולים במיונים, במחלקות הפנימיות ובמחלקות הקורונה, בהתאם לעלייה התלולה בתחלואה שכולנו רואים בימים האחרונים. ולצערי מה שקורה זה שבינתיים כוח האדם רק הולך ומצטמצם, באמת עדיין לא סגרנו את עניין המסגרות לילדי העובדים החיוניים, הרופאים והרופאות, יש לא מעט מתמחים שפשוט יושבים בבית עם הילדים, במקום למלא את השורות הכל כך חסרות לטיפול אקוטי בחולים קשים במחלקות, ואנחנו כרגע לא קיבלנו שום פתרון אמיתי למצב הזה. כשאנחנו אגב יודעים שאנחנו יודעים, דוקטור ביטון, שוועדת החינוך התכנסה היום בעניין הזה, הם הגיעו לאיזשהן הסכמות בעניין הילדים? אז לא הגיעו לאיזשהן הסכמות חד משמעיות. כרגע מתוך 21 בתי חולים בארץ, רק כ-5-6 בתי חולים מפעילים מסגרות לילדים. המסגרות הן לא מלאות, אנחנו מדברים על מסגרות בבתי החולים בלבד, בעצם הרופאים שעובדים בקהילה לא מקבלים שום מענה, גילאי 0-3 לא מקבלים שום מענה, ואנחנו רואים אנשים שפשוט, רופאים ורופאות, שהם כוח עבודה כל כך נדרש בימים האלה, פשוט נשארים בבית. אנחנו שומעים על עוד ועוד רעיונות הירואיים לגייס פנסיונרים למאבק, לגייס פרמדיקים, כל מיני פתרונות כאלה ואחרים, כאשר המשאב הכי יקר לנו, רופאים ורופאות שיכולים לתת ולבוא ולתרום ולעבוד, כן. כרגע פשוט יושבים בבית כי אין להם פתרונות. אז אני חייבת באמת לשאול אותך, כי אנחנו זוכרים שבגל הראשון המצב היה יחסית בסדר, בתי החולים היו יחסית ריקים, כי אנשים בעצם נמנעו מלהגיע, פחדו מלהידבק. מה המצב עכשיו? המצב עכשיו הפוך, כלומר, המחלקות השונות מקבלות אנשים כסדרן? אז באמת, כרגע עוד לא הופסקה הפעילות האלקטיבית, ובנוסף אנחנו רואים עלייה חדה מאוד בפניות לבתי החולים. התפוסה במחלקות היא גבוהה משמעותית ממה שראינו בשנים הקודמות באותם חודשים. העומסים הם באמת גדולים מאוד מאוד על כל המחלקות, בטח על המחלקות המאשפזות, על הפנימיות. אני יכולה לספר לכם שבבית החולים שלי, באסותא, נאלצו לסגור את המיון השבוע מפאת עומס, את מחלקת קורונה סגרו לקבלה ולקליטה של מטופלים חדשים, וזה דבר שאנחנו שומעים לצערים מלא מעט בתי חולים בסביבה. כן. אנחנו באמת עומדים בפני גל מאוד מאוד משמעותי של חולים ותחלואה שלא פוסק. כן, אז שמענו באמת אתמול, כמו שאמרת, גם על אסותא אשדוד וגם על שערי צדק, שהפסיקו למעשה לקלוט חולי קורונה, וכשמגיעים לשם צוותי מד"א לצורך העניין עם חולים, לאן אתם מפנים אותם? לאן הם הולכים? אז יש איזשהו ניסיון לנתב את החולים בין בתי החולים השונים בהתאם לקיבולת שלהם. זה יוצר מצבים אבסורדים, דרך אגב, שאנשים שגרים בחיפה מתקבלים למחלקות קורונה בסורוקה ובברזילאי, מנסים בעצם לנתב כמה שאפשר את החולים כדי שיהיה איזשהו מצב שוויוני בין בתי החולים, אבל באמת זה יוצר עומס מאוד מאוד גדול גם על מד"א, על האמבולנסים, מאוד לא נעים לחולים האלה שצריכים לתזז במקום אחד לשני, אבל בסופו של דבר אנחנו באמת מנסים למצוא ולעשות כל מאמץ כדי לתת את הטיפול הטוב ביותר לכל החולים, ואנחנו ממש רגע לפני אי ספיקה משמעותית. כן, נאחל לכם בכל מקרה להחזיק שם מעמד, דוקטור ריי ביטון. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לכם, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם העומסים הגדולים על מד"א ומדוע נאלצים הפרמדיקים שלהם להמתין שעות באמבולנסים עם חולי הקורונה, כי בתי החולים מסרבים לקלוט אותם. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, פרשננו הכלכלי ארז צדוק, ולמעשה לדון איתך בהשלכות גם של הסגר שאנחנו ראינו בחמישה-שישה ימים האחרונים, וגם אולי סוג של עוצר מסתמן, ושר האוצר ישראל כץ מתכנן סוג של מתווה לבעלי העסקים או בעלי המגזר הפרטי. כן, אז קודם כל לגבי ההשלכות של ארבעת הימים הראשונים של הסגר, השלכות לא פשוטות בכלל, 109 אלף דורשי עבודה חדשים במשק.
אנחנו מגיעים שוב למספרים שראינו אותם בגל הראשון, 839 אלף דורשי עבודה, אנחנו מדברים על בין 21 ל-22 אחוזי אבטלה, כמובן לפי לשכת התעסוקה, כי הלמ"ס כמובן מודד את זה אחרת. כמובן שאם הסגר ממשיך ומחמירים את הסגר, אז אנחנו נגיע למיליון מובטלים, זה אומר בין 26 ל-27 אחוזי אבטלה. זה מאוד בעייתי, ומסתבר שהמענק ששר האוצר הכריז עליו של 5,000 שקלים לעובד למעסיקים שישאירו את העובדים ולא יוציאו אותם לחל"ת, המענק הזה לא מרשים את בעלי העסקים, הם לא מחכים לו, הם לא מתחשבים בו, להפך הם טוענים שהוא לעג לרש, הוא לא מכסה אפילו משכורת אחת, והם מוצאים את העובדים לחל"ת. אנחנו מדברים על מסעדות, בתי מלון, חנויות, רשתות, וזה רק כן. צפוי להחמיר כנראה בימים הקרובים. כשאנחנו ממש רואים את העלייה התלולה הזו ממש מדי יום גם במספר מבקשי העבודה. נכון, זה התחיל עם 42 אלף לפני יומיים, 28 אלף לפני יום, והיום עוד 39 אלף, וזה כנראה ימשיך ככה. זה לא הולך להיות פשוט. גם המתווה, אגב, ששר האוצר מדבר עליו, על מתווה כדי לאפשר למגזר העסקי הפרטי להמשיך לעבוד, הוא מתווה בעייתי משהו, כי הוא דורש בעצם מהעסקים עצמם המון התגייסות. אם הוא יקבל את זה או לא, אני לא יודע. אנחנו מדברים קודם כל על מינוי קציני ציות בעסקים עם למעלה מ-200 עובדים, קציני ציות קורונה שיהיו אחראים על הנושא. זה דבר חיובי כשלעצמו. אנחנו מדברים על הגבלות של ישיבות לעד 5 משתתפים ועד 10 משתתפים עם היושב ראש או המנכ״ל משתתף, זאת אומרת ישיבות קצת יותר כן. חשובות. אנחנו מדברים על תקציבים לסטודנטים ולעמותות שיוכשרו למטרות הסברה, גם על הנחיות התו הסגול וגם על חשיבות קיום ההנחיות. זה בנוסף לאגב 800 פקחים שכבר יש בשלטון המקומי שאמורים לוודא שהעסקים הפרטיים יצייתו. האם המתווה הזה יעזור וישאיר חלק מהמגזר העסקי פתוח? כמובן אנחנו מדברים רק על כן. עסקים שלא מקבלים קהל. יכול להיות שזה יעזור קצת. כרגע אני בתור אחד שנחשב למאוד אופטימי, כרגע אני לא כל כך אופטימי, זה לא נראה טוב. כן, אין ספק שזה לא נראה טוב. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה רבה. לאחר הפגנות ההורים אמש התכנסה היום ועדת החינוך של הכנסת כדי להכריע מה יעלה בגורל הגנים והאם ההורים יקבלו פיצוי הולם להפסדת ימי העבודה. ומצטרפת אלינו עכשיו אביטל הנדלר, מוזיקאית ואם לחמישה, שלום, ערב טוב. ערב טוב. האם התקבלו איזה שהן החלטות בוועדת החינוך היום? הבנתי שעדיין הולך להיות בלגן, ואנחנו מתכנסים מחר לעוד הפגנה בפארק הירקון, כי לא התקבלה החלטה לטובתנו כרגע, אני חושבת. כשמה בעצם אתם דורשים מהממשלה לעשות בזמנים האלה? תשמעי, בזמנים האלה, כשהורים עובדים, והרבה פעמים עובדים מהבית, לי יש 5 ילדים בבית, בזום, בו זמנית, ואני בחל"ת. אז איכשהו אני מתמרנת והופכת להיות המורה בבית, אבל הרבה הורים שעובדים מהבית לא מצליחים לעשות שום דבר. אני בתור אחת שבחל"ת לא מצליחה לעשות שום דבר, כי כל הילדים שלי בבית, בטח ובטח הורים שהילדים שלהם בבית והם כן צריכים לעבוד. מה שהיינו רוצים מהממשלה זה בעצם לפתוח את הגנים, בטח ובטח שאין שום הוכחה ואין שום תכתיב שאומר שהתחלואה בגנים היא גבוהה. בטח שלא בגילאים 0 עד 6, ואני אגדיל ואומר, גילאים 6 עד 10. כשאין לכם באמת את החשש שיקרה מה שקרה, אנחנו זוכרים בסוף שנת הלימודים עם נתוני התחלואה באמת מאוד גדולים בבתי הספר? שוב, הכל תלוי איך מסתכלים על זה. נתוני התחלואה לעומת הגודל של הנזק הכלכלי שנעשה, נתוני התחלואה הם לא כאלה גבוהים. הם לא כאלה שאפשר להגיד ששווה לסגור משק שלם. זה בעצם כמו להגיד עונש קולקטיבי לכל ההורים ולכל האנשים בגלל שיש כרגע תחלואה גבוהה. העונש הקולקטיבי הזה לא מגיע לנו בתור הורים עובדים, גם לנו בתור הורים שבחל"ת, ובטח גם לא להורים שעובדים מהבית. וכאשר ילדים בבית,
המשק לא מצליח בעצם לעשות את מיטבו. הורה שצריך להתעסק עם הילדים שלו, ושוב, אני מאוד אוהבת את הילדים שלי ואני מתעסקת איתם נונסטופ. אבל הורה שצריך לעבוד לא יכול לתת את מלוא תשומת לב שלו לעבודה, אם הוא מתעסק, בטח הוא מתעסק עם ילד שהוא בן שלוש, כל הוא בן ארבע. כל ההורים, או... יש לומר, ההורים הפכו להיות מורים במשרה מלאה. אני מתבדחת בקבוצות וואטסאפ שמשרד החינוך צריך כבר לשלם לי. אני אומרת לך, היום התרוצצתי בין ארבע עמדות של מחשבים, אין לי מחשבים לכל הילדים. כן. אז יש לי טלפון פה, מחשב פה, ואני מתרוצצת בין ארבע מקומות כדי לעזור לכל ילד עם הדבר שלו. תוסיפי על זה עבודה, אני לא יכולה להבין איך הורה יכול להצליח לעשות את זה, ואיך הממשלה יכולה לדרוש את זה. עכשיו שוב, נתוני תחלואה גבוהים, אתם רוצים לעשות דברים מסוימים, אני מקבלת את זה, אבל נתוני התחלואה בבתי הספר ובגנים הם לא גבוהים. אם אתם צריכים להוסיף הגנה כלשהי לגננות, למורות, תוסיפו דרך שהמורים יכולים להרגיש יותר מוגנים. הרי המתווה היום כן. אומר שהורה לא יכול להיכנס לא לשער בית הספר ולא אל תוך הגן ילדים. אז הורה לא יכול להיכנס, וזה בעצם רק הילד. וברגע שיש ילד שאפילו חשוף לקורונה, סוגרים גן שלם. אז שוב, גן שלם סוגרים, לא עונש קולקטיבי של כל המדינה. הרי הדרישה הזאת היא מזמן לא משהו ששווה לעשות כן. או נכון לעשות, והנזק לילדים, היום הנזק לילדים שאנחנו עושים בזה שאנחנו סוגרים את כל המערכות ואת כל השגרה סוגרים, הנזק הוא הרבה יותר גדול מאשר התועלת של סגירת המערכות. כן, ואולי באמת, ואולי באמת היו צריכים למצוא איזשהו מתווה הגיוני כדי למנוע את התחלואה הזו במערכות החינוך, מתווה שלא לגמרי שומרים עליו, אבל כרגע, כמו שאמרת, אנחנו בסוג של כאוס מוחלט. אביטל הנדלר, תודה רבה לך על הדברים. תודה. עם העלייה בעומס על חדרי המיון בשל מגפת הקורונה, מתרבים בתי החולים שמבקשים שלא יפנו אליהם חולים. אסותא אשדוד ושערי צדק הודיעו רשמית שלא יקבלו כרגע חולים נוספים. ועל פי עדויות של צוותי מד"א, בתי חולים נוספים מתחילים גם הם לבקש שלא להפנות אליהם חולי קורונה, או מתעכבים שעות ארוכות בקבלת החולים בשל העומס. ומצטרף אלינו עכשיו דוקטור רפאל סטרוגו, סמנכ"ל רפואה במד"א. שלום וערב טוב. ערב טוב, ליטל. אז איך אתם מתמודדים עם העומסים בבתי החולים? מה קורה כשבית חולים מסרב לקבל מכם חולי קורונה? אז אכן, כמו שצפינו, הגל השני יחד עם העלייה בתחלואה הביא איתו כמובן הרבה יותר חולים, הרבה יותר פניות למד"א, פינויים לבתי חולים. מה שאנחנו חווים בדרך כלל בכל עונת חורף שפעת מועצם עכשיו פי כמה וכמה מונים, ובא לידי ביטוי בצוותים שלנו שנאלצים להמתין שעות ארוכות במלרדים, או לחילופין הסתות של אמבולנסים ונתנים מהגזרה שלהם לפעמים למרחקים של עשרות קילומטרים כדי לפנות מטופלים. מאוד מקשה על הצוותים שלנו, מאוד מכביד על המערך התגובה של מד"א. כן, כשאנחנו באמת שומעים כמעט מדי יום עדויות מפי פרמדיקים שלכם שמדברים על המתנה של שעות עם החולים באמבולנס, עד שמקבלים אותם בבית החולים, וככה הם יושבים בחום עם כל חליפת המיגון, כמה זמן הדבר הזה עוד יימשך? אני מקווה שמהר מאוד המערכת תתעשת ותמציא את הפתרונות. אנחנו כבר הצענו בעבר מספר פתרונות, חלקם קשורים ישירות למד"א, חלקם קשורים למערכת בכללה, בין אם זה הגדלת מספר התקנים של האמבולנסים והנתנים בפריסה ארצית, תוכנית שמנכ"ל מד"א כבר העביר למנכ"ל משרד הבריאות לפני מספר חודשים. הנושא של מד"א בקהילה, מערך שלם שאמור לנהל מטופלים שלא זקוקים להגיע לבית חולים, שניתן לנהל אותם בסיוע של רופאים בטלמדיסין, לנהל אותם בבית, בקהילה, מבלי להביא אותם למלרד, וכמובן פעולות נוספות שקשורות בעיבוי של מערך המלרדים, עיבוי כן. תקנים, עיבוי מיטות, הכל בשביל לקצר את זמני ההמתנה. כן. אני מאוד מקווה שהמערכת תתעשת מהר ותקדיש את תשומת הלב הנדרשת, מכיוון שבאמת הצוותים שלנו כבר קורסים מהמעמסה העודפת הזאת, מעבר לעבודה הקשה שהם עסוקים בה כבר 8 חודשים ברציפות. כן. איך באמת עומדים בעומס הזה של עשרות אלפי בדיקות ביום?
תראי, מד"א, אם יש דבר שמאפיין את מד"א כגוף לאומי, זה באמת הכניסה המהירה מתחת לאלונקה בכל התפתחות של מצב חירום. לצערי, אנחנו ב-90 השנים של מד"א, אנחנו מאוד מאוד מנוסים במגוון של מערכות, בין אם זה מלחמות, פיגועים, אסונות כאלה ואחרים. גם הפעם מבחינתנו זאת מלחמה, זה מצב חירום. אנחנו מ-day one בעצם, מאותו 22 לפברואר המפורסם, בעצם נקרנו אל הדגל, ומאז הצוותים שלנו במלחמה, תרתי משמע, כל הזמן, מסביב לשעון. זה עם אחר, זה אנשים אחרים, זה מוטיבציה אחרת, זה שחקני נשמה. ברור. אני לא אכחיש, קשה, מאוד קשה, אבל אנשים באמת רואים את זה כמשימה לאומית, ומביאים את הנשמה מהבית. וזה מה שעושה את העבודה. כן, ברור. כששר הבריאות יולי אדלשטיין הנחה היום לגייס עוד פרמדיקים, הדבר הזה יעזור להקל גם על העומס אצלכם? לפי מה ששמעתי, שר הבריאות דיבר על גיוס של פרמדיקים לבתי החולים. זה לא יסייע למשימות של מד"א. אני חושש שזה אפילו במידה מסוימת עלול לגרור איזשהו ניגוד אינטרסים בין המשימות שמד"א נדרש אליהם לבין המשימות שבתי החולים נדרשים אליהם. כמו שאמרתי מקודם, אנחנו הצענו מגוון אחר של פתרונות שבסופו של דבר יסייע למערכת לפתור את המצוקה, אבל לא על חשבון של למשוך את השמיכה ממקום אחד למקום אחר. דוקטור רפאל סטרוגו, סמנכ"ל רפואה במד"א, שרק נדע ימים טובים יותר. תודה רבה, גמר חתימה טובה. תודה רבה וגמר חתימה טובה. לעניין הבא, הערב אנחנו חושפים כי במזרח ירושלים מתקיים מרוץ לרכישת נכסים בו משתתפים איחוד האמירויות ומהצד השני קטר וטורקיה. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. אפשר לומר שזו לא רק סוגיה נדלנית, זו ממש סוגיה פוליטית וניסיון השתלטות על מזרח ירושלים. מדויק, אם עד כה התרגלנו לראות נוכחות של הטורקים בעסקאות נדלן בפתיחת עסקים בירושלים, כנראה שהתקופה הקרובה נראה הרבה יותר נוכחות של האמירתים. סנוניות ראשונות לא מעטות כבר אפשר לראות במזרח ירושלים, והתופעה הזאת מתקיימת גם בתוך מאבקי כוח בין מדינות ערביות שונות, האמירויות מצד אחד, קטר וטורקיה מהצד השני. בואו נדבר על מלון לורנס. מלון לורנס נמצא ברחוב סלאח א-דין 18 בירושלים, והוא עומד למכירה מזה 3 שנים. במהלך 3 השנים האחרונות שמו הקטרים הצעה של 4.5 מיליון דולר, ומשום מה, מסיבות טכניות, המסע ומתן לא עלה יפה, אלא שממש באחרונה, ותכף גם נסביר למה, מגיעים אנשי עסקים בגיבוי האמירויות, בעלי קשרים לאמירויות, ומניחים הצעה של 14 מיליון דולר, וכפי הנראה, כך אנחנו מדווחים היום מבעלי בתי מלון אחרים, כפי הנראה שהעסקה הושלמה, המלון יעבור בקרוב לבעלותם של אנשי עסקים, שכאמור קשורים באמירויות. אבל גורמים במזרח ירושלים, אנשי רשות פלסטינית, אנשי וקף, בעלי עסקים, אומרים לנו שמדובר בהרבה מאוד פוליטיקה בין ערבית. זה לא רק הנדלן שמדבר כן, כאן. כן, אנחנו כבר תקופה ארוכה עוקבים אחרי ההשתלטות של טורקיה שם על בעלי עסקים במזרח ירושלים, בשערים בכניסה לעיר העתיקה, ממש משלמים כדי לקבל חסויות על כל מיני חנויות. וכפי הנראה, זה חלק מהמניע לתופעה שאנחנו רואים היום במזרח ירושלים. אכן הטורקים נוכחים מאוד. בדוח שהגישה טורקיה לפני כשנה, היא דיברה בעצמה על שיפוץ של 70 מסגדים ועל waiting list של עוד 4,000 מבנים לקראת שיפוץ. אנחנו שומעים שנכסים נוספים שמו עליהם עין אנשים באמירויות, כמו אותו מרכז מסחרי אל ברקה, שמי שנוסע ברכבת הקלה לירושלים ומגיע למעבר מנדלבאום יכול לראות אותה משמאלו, מבנה מאחורי הקונסוליה האמריקאית במזרח העיר, חניונים ואתרים כן. נוספים. כשאתה בעצם גם מדווח הערב שהתקיימו מאחורי הקלעים מגעים בין ישראל לאיחוד האמירויות כדי לנסות לשכנע אותם לרכוש חלקות נדלן בעיר העתיקה. וזה בהחלט מעניין. בואו נדבר על שני פורומים שהתקיימו באחרונה. הפורום האחד, ממש מספר ימים טרם שנחשף הסכם השלום בין ישראל לאמירויות, הוא מתקיים אצל מוחמד בן זייד, נוכח שם גם מוחמד אחלן, זקי נוסייבה, הוא אחיו של סארי נוסייבה ממזרח ירושלים, זקי נוסייבה הוא במעמד של שר באמירויות, ועוד מספר אנשי עסקים שלא נחשוף את שמותיהם כאן, כי התבקשנו, ושם נדונה האפשרות להקים מיזמי בנייה, חינוך, תרבות במזרח ירושלים,
אנחנו מדווחים ממספר גורמים שהיו כמה תנאים לעניין הזה. ראשית כל, ללא מעורבות של הרשות הפלסטינית, גם ללא מעורבות של הירדנים, אבל תוך תיאום מלא וישיר עם עיריית ירושלים. אנחנו יודעים שצוות שהתמנה כדי להגיש איזשהו מחקר לאמירויות על מיזמים שראוי להשקיע בהם, דיבר על הצורך להתחיל במיזמי שיקון בג'בל מוקבר, באזריה ובאבו דיס. אנחנו לא יודעים להגיד איזה מהם יצא ראשון לדרך. ייתכן מאוד שאפילו המחקר הזה גם נשלח לג'ארד קושנר, יועצו של טראמפ. עוד אנחנו יודעים לספר היום שגם נבחנת אפשרות להקמת, שימו לב, תחנת טלוויזיה או תחנת שידור כלשהי גם במזרח העיר. וואו. הפורום השני הוא פורום שבו נוכחים גורמים ישראליים, נציגים מטעמה של עיריית ירושלים, בפגישה שאני חייב לציין, היא פגישה לא רשמית. היא נערכת לפני כמעט שנה, במהלכה מנסים הישראלים, הנציגים של עיריית ירושלים, לרתום את האמירויות באמצעות אנשי קשר ערביים, כדי להביא לשיתוף פעולה בתחום הזה. כן. ואם מכך אנחנו רואים, הרי בירושלים אנחנו מכירים את הגבעה הצרפתית, את המושבה היוונית, המושבה, אפילו את מגרש הרוסים, כפי נראה שאנחנו עכשיו עומדים בפני תופעה דומה, הפעם כל כולה במזרח ירושלים. האם זה עוד אחד מפירות השלום בין ישראל לאמירויות? כנראה שזה לא קשור רק בכך, משום שהמאבקים בין מדינות כן. ערביות על ירושלים מתקיים הרבה מאוד זמן. אני יכול לציין שעד לפני שנה וחצי... וחבל אגב שישראל לא התעוררה מוקדם יותר עם הניסיונות השתלטות הטורקיים שם על מזרח העיר. ישראל גם הזניחה את מזרח ירושלים לא מעט שנים. הפורום העסקי האמירתי-ישראלי שמקום מושבו בירושלים, אומרים לנו אנשים ששותפים בפורום הזה, ינסה כעת לגשר על הפערים ולהשקיע במזרח ירושלים, במקומות שבהם העירייה לא הייתה, והדבר גם הביא, אני אומר, דיברנו על זה בפורומים אחרים כאן, הוא גם הביא לאובדן ברור של הריבונות הישראלית במזרח ירושלים. ברוך ידיד, ראש הדסק לעניין ערבים, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו והיום מציינים את יום ה-30 להירצחו של הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, ולמרות שיש צו הריסה, בית המחבל עוד עומד על תילו, הלל ביטון, אנחנו עם העדכון שלך בעניין הזה. כן, אז באמת הרב שי אוחיון, שם יקום דמו, היום זה 30 להירצחו, ובאמת ב-27 באוגוסט צהל יחסית יממה לאחר מכן פועל מהר, ממפה את הבית, ובעשירי לספטמבר האלוף ידי חותם על צו הריסה, והפעם לא מגישים עתירה לבגץ, בעצם המסלול פנוי להריסת בית המחבל, אבל משפחת המחבל מגישה השגה. מה זה השגה? אז בעצם אנחנו מבקשים, תרחמו עלינו, אל תהרסו את הבית. אנחנו פונים לדובר צהל, עברו כמעט שבועיים, ודובר צהל מוסר לנו בתגובה, הודעה למשפחת המחבל חליל עבד אל חלק נמסרה על כוונה להרוס את הבית, בשל כך שהמחבל פיצע פיגוע דקירה, סמוך לצומת סגולה. בימים האחרונים הגישה משפחת המחבל השגה על הכוונה להרוס את הבית, וזו נבחנת בימים אלו. המענה להשגה יינתן בימים הקרובים. אנחנו דיברנו עם בכירים, גם בפיקוד מרכז, שבעצם טענו, אנחנו את הבית הזה הפעם לא מתכוונים לוותר, אין בגץ, אנחנו הולכים להרוס אותו, וייתכן מאוד שזה יקרה עוד לפני יום הכיפורים. כולנו תפילות שזה יקרה אפילו עוד היום. סיפור בהחלט עצוב, אבל כולנו תקווה באמת שהבית הפעם ייהרס. כן, סיפור עצוב וגם בעיקר פוגע בהרתעה שלנו. יעלה לתודה רבה. החיילת לשעבר רבקה ראם תובעת 6 מיליון דולר מבחירה בתנועת ה-BDS לאחר שקיבלה איומים ברצח. התביעה הוגשה היום באמצעות ארגון שורת הדין. אנחנו אומרים שלום לעורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר. שלום, ערב טוב. ויטל, תסבירי לנו במה מדובר. מדובר בבחורה צעירה, רבקה רום, עשתה עלייה מארצות הברית לישראל בשנת 2012, התגייסה לצהל ושירתה בחיל חינוך. במהלך הטירונות היא הצטלמה עם המדים לבקשת דובר צהל ששם את זה באתר שלו. ואז, 3 שנים לאחר מכן, אחרי שהיא סיימה את האפשרות שלה, ב-2018, במהלך מצעד השיבה בעזה, נהרגה פרמדיקית פלסטינית, ופעילת BDS מקליפורניה לקחה את התמונה שפורסמה לפני שנים של רבקה רום,
והעמידה אותה לצד התמונה של הפרמדיקית הפלסטינית שנהרגה, וכתבה למטה, הנה, זו עשתה עלייה מארצות הברית לישראל, כדי להצטרף לצבא הישראלי, כן. להצטרף לטהור האתני של העם הפלסטיני. כלומר, רמזה שהיא זו שהרגה את אותה פרמדיקית. בדיוק, ומתבקש שהבחורה הצעירה, רבקה רום, רצחה כביכול את הפרמדיקית. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי אנחנו זוכרים כאלו עלילות דם על חיילי צהל, נכון. עוד בתקופה של האינטיפאדה הראשונה, נכון. והאינטיפאדה השנייה לא מעט. נכון, נכון, נכון. יש לנו את מוחמד דורה, יש לנו סיפורים למחביר לדברים האלה. אבל הפעם זה לא נעשה על ידי הפלסטינים עצמם, זה נעשה על ידי פעילת BDS. על ידי ארגון. אמריקאית. אז באיזה מקרים באמת מותר אפשר לתבוע על דיבה, על דבר כזה? אז ברגע שיש עלילה, וברגע שמהווים ומטילים על הבחורה הזאת עם מעשה רצח, וברגע שהיא קיבלה עשרות אלפי איומים ברצח. כי פרסמו את השם המלא שלה? פרסמו את השם המלא שלה. וואו. פרסמו את התמונה שלה. דף הפייסבוק, היא פוררה פשוט יום אחד, בוקר אחד, והיא קיבלה לתוך הפיד שלה בפייסבוק ובחשבונות שלה, מאות איומים, מאות גינויים, התמונה שלה פורסם בכל רחבי העולם, הגיעה לשני מיליון איש, ובאו, קלו כל הקיצים, והיא החליטה להילחם חזרה. היא החליטה שבשביל למנוע עלילה שכזו, בשביל למנוע סיפור שכזה, הרי כל מה שקרה לה, קרה לה רק בגלל שהיא חייל בצהל, רק בגלל שהוא יהודייה. והיא באה ואמרה, לא, אני לא מסכימה לזה, והיא תובעת. היא תובעת בקליפורניה, היא תובעת תביעת דיבה, היא תובעת על סכום של 6 מיליון דולר, שאני כבר יכולה להגיד לך. כי בעצם הארגון הזה הוא ארגון אמריקאי. ארגון ה-BDS זה ארגון החרם, ויש לו... לא, יש הרבה ארגונים, אבל הארגון הספציפי שאתם תובעים הוא ארגון... אנחנו לא תובעים ארגון ספציפי, אנחנו תובעים את הפעילה עצמה. את הפעילה. סוהר נפל, בחורה בת 30 מקליפורניה, שפשוט, ויש לה קהל רב, והיא פעילה מאוד עוצמתית בתנועה הזו, והיא תצטרך עכשיו לשלם את המחיר. מדהים. ומה שאנחנו עומדים לעשות, ופה אני קוראת לכולם, לבוא ולהצטרף לקמפיין שאנחנו הוצאנו, שבו כל אחד מצלם המדים שלו בצהל, לובשים מדים, לא מפחדים, תחת ההשטג של הסיפור של רבקה, כי הסיפור של רבקה הוא הסיפור של כולם. כן. וגם את, ליטל, אני מבקשת ממך להתלבש. ולהשתתף ב... ולהשתתף, להעלות את זה בפלטפורמות, בטוויטר, בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק. אנחנו נלחמים חזרה, אנחנו כולנו לא מפחדים. כולנו היינו בצהל, כולנו מגנים על צהל. וזו גם אולי ההזדמנות לבקש מחיילים שנעשה להם עוול כזה, כי אני בטח לא ידעתי שאפשר להגיש תביעת דיבה נגד אותם משקרים של ארגוני ה-BDS. מי שנעשה לו כזה עוול ושמו הוכפש, שיגיש תביעת דיבה. תראי, תמיד קשה לתבוע את תנועת ה-BDS, נכון? כי זו תנועה. ולמרות שהם משמיצים את צהל ואומרים ש-the IDF is a baby's killer, כן. והם אומרים דברים נוראים על עם ישראל ועל צבא הגנה לישראל, אי אפשר לתבוע אותם, כן. משום שאתה לא יכול לתבוע בתור עם. כאן יש לנו מקרה ספציפי של תביעת דיבה של כנגד נערה, כנגד בחורה צעירה, ולכן יש לה את העילה לתבוע. כן, מעניין, מעניין מאוד וחשוב. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה לך שהגעת. תודה רבה ושנה טובה. שנה טובה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. נהיה עם קצת עזרה הדדית לבניית סוכות בחג הסוכות למי שזקוק לכך, וגם מתי נראה כאן גשם. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, תקופת החגים יחד עם הסגרים של תקופת הקורונה מביאה לעלייה חדה באלימות במשפחה, מה שמצריך את כולנו להיות בקשב רב יותר לנורות האזהרה אצל השכנים, המשפחה והחברים. מצטרפת אלינו לילי בנעמי, אחותה של מיכל סלע, זיכרונה לברכה. שלום, ערב טוב. שלום, ליטל. אנחנו מציינים ממש עכשיו שנה. שנה ללכתה להירצחה של מיכל אחותך זיכרונה לברכה, ולצערנו אנחנו שוב רואים את מקרי האלימות חוזרים על עצמם בתקופה הזו של החגים, בתקופה הזו של הסגר, ואת כותבת פוסט בפייסבוק כדי להתריע, כדי שאנשים בעצם ישימו לב, ייתנו שימת לב יותר למצוקות הללו. ליטל, זאת מגפה. יש לה סימפטומים, יש דפוסים שחוזרים על עצמם, ולכן אני יודעת להגיד היום שאפשר היה להציל את מיכל. הסיפור שקרה בערב ראש השנה עכשיו במצפה רמון,
הוא זעזע אותי עד עמקי נשמתי בכמה שהוא דומה למה שקרה לאחותי. אתמול עשינו את ההזכרה למיכל. היא נרצחה ממש, ממש אחרי שישבנו כל המשפחה ביחד, בערב ראש השנה, בדיוק לפני שנה. והנה, שנה אחרי זה, אישה באותו גיל, 31, מיכל הייתה בת 32, יש לה תינוק אחד, למיכל זה גם לעיני התינוקת שלה, תקירות סכין, וכשהיא רצתה לעזוב אותו, ובעצם המשפחה הייתה מאוד מופתעת, כולם כלפי חוץ, חשבו שזה זוג יפה, זה זוג, את יודעת, נורמלי. נורמטיבי, כן. נורמטיבי, אבל כן, אנחנו יכולות למנוע את זה, וההבדל המשמעותי בין שני הסיפורים זה השכנים. Mm-hmm. במקרה של האישה ממצפה רמון, השכנים ששמעו את הצעקות נזעקו לעזרה, לעזרתה, הושיטו לה עזרה והצילו את חייה. הצילו את חייה, יש לומר ממש... היא לא הייתה איתיים, סליחה. כן, בסדר, בסדר. יש לומר, בדקה 90 הצילו את חייה, כלומר, הגיע סיוע מוסק שהגיע לסייע, לקח אותה לבית החולים למעשה והצילו את חייה ממש בדקה 90. אבל למה באמת חשוב לשים לב בתקופה הזו של החגים? יש מצוקות מאוד גדולות בתוך המשפחה, אנשים בסגר, והתנהגויות בעצם פסיכוטיות כאלה, כמו שראינו במצפה רמון, מה, מתפרצות יותר? אז הסיטואציה הזאת שאותם שכנים היו בה היא לא סיטואציה פשוטה, שאת שומעת שיש צעקות אצל השכנים, הרבה פעמים את לא יודעת מה לעשות, את מפחדת על עצמך. אז אחרי שמיכל נרצחה, אני גם יצאתי בקריאה לציבור, תדחפו את האף. יש סטודנטים לפרסום שעשו לנו קמפיין, איפה החוצפה הישראלית כשצריך אותה? אנחנו צריכים להכיר את חמשת תמרורי הזרה בזוגיות. לא להגיד, לי זה לא יקרה, זה יכול לקרות בכל בית. אנחנו, אם יש ספק, אין ספק, תקשיבי לעצמך, תקשיבי לאינטואיציה שלך, תשתפי. תשתפי גם קרוב, קרובת משפחה, וגם מומחה, מומחית לאלימות במשפחה, שזה יש במוקדים, 118 של משרד הרווחה, יש גם הרבה מוקדים של עמותות, אם אנחנו רוצות להישאר באנונימיות, גם אם זו חברה שלי, גם אם זו אחותי שיש לי סימני שאלה, אפשר להתקשר ולהתייעץ. יש כוכבית 6724, של עמותת לא לאלימות, שאפשר 24 שעות ביממה להתקשר ולדבר עם מומחי או מומחית אלימות במשפחה. לא מטפלת זוגית, לא מגשרת, לא עורכת דין לגירושים, לא פסיכולוגית, לא פסיכיאטרית, אך ורק מומחית או מומחה לאלימות במשפחה. צריך להבין שסיטואציה כזאת היא יכולה להיות חומר נפץ. Mm-hmm. ואם את רוצה לפרק חומר נפץ, את תביאי חבלן, את תביאי מומחה פצצות. כן. אם את תייעצי עם אדם לא נכון, מיכל לקחה אותו ואותה למטפלת זוגית, לטפל בקנאה שלו. בישראל 2020, מטפלות, מטפלים זוגיים, לא עוברים הכשרה של אלימות במשפחה. הם לא יודעים לזהות את תמרורי הזרה בזוגיות. לכן אנחנו תמיד אומרים, אך ורק מומחה, מומחית אלימות במשפחה. כשיש קנאה אובססיבית, את מרגישה בבית שלך שאת הולכת על ביצים. כאילו הבית הוא שדה מוקשים, את לא יודעת מה יקפיץ. מה מותר לך לומר, מה אסור לך לומר, מה הוא ירשה לך להגיד, מה הוא לא ירשה לך להגיד, ובאיזשהו מקום גם יש לפעמים אלימות כלכלית לצד הדבר הזה. לא, כלומר, לא תמיד האלימות הפיזית מתפרצת מיד, אלא צריך לשים לב לתמרורים לפני כן. נכון, התמרורים שאנחנו מציגים, יש אותם באתר שלנו, של פורום מיכל סלע, גם פרסמנו אותם בתקשורת, זה חמישה תמרורים בזוגיות כשאין אלימות פיזית, וזה יכול להיות קטלני, כמו במקרה של מיכל אחותי, כמו בהרבה מקרים, יש המומחים שאני דיברתי איתם במשרד הרווחה, מדברים על למעלה ממחצית מהרציחות, לא הייתה אלימות פיזית קודמת. כן. וכן היה אפשר לעצור את זה, כי יש תמרורי עזרה שהם לאו דווקא פנס בעין, אם הוא, יש פיקוח אובססיבי, הוא מחטט לך בנייד, בודק לך את האימיילים, את הפייסבוק, כל דבר זו אשמתך, זה נקרא גז לייטינג. הוא יכול לשבור צלחת ולהגיד, תראי מה את גורמת לי לעשות. Mm-hmm. מה הוא שבר את הצלחת, אבל זו אשמתך. כל דבר זה, את כבר מתחילה לפקפק בעצמך, בזיכרון שלך, ביכולות שלך. יש תמרור עזרה שאני קוראת לו גן עדן וגיהנום. הזוגיות איתו מצד אחד יכולה להיות גן עדן, הוא יודע בדיוק מה את אוהבת, איך לשמח אותך, זיקוקי דינור יותר מבן זוג רגיל. אבל כשזה רע, זה ממש ממש רע, זה יכול להיות גיהנום שלא מהעולם הזה. כן. גם כלפי חוץ, בפומבי, אתם יכולים להציג ביחד, פוצי מוצי, כולם בטוחים שאתם מאוהבים, אבל רק לפני 5 דקות באוטו הייתה מריבה נוראית. הוא גם מצפה ממך, לפעמים את מרגישה להציג איזשהו מצג שווא. אחותי, ערב ראש השנה, שלחו לכולם תמונה שלו, שלה, של התינוקת, שנה טובה. 3 ימים אחרי זה הוא רצח אותה באכזריות, ב-11 דקירות סכין, הוא חנק אותה והקע אותה בתוך הבית שלה.
והעבודה שאת עושה באמת כל כך חשובה כדי להציל נשים אחרות, כדי שנשים אחרות יתעוררו ויהיו עדות למה שקורה. אנחנו כולנו, כל אחת ואחד מאיתנו, יכולים להירתם לדבר הזה. זה כמו, אני אומרת, זה כמו שאני התגייסתי לצבא, ואין לי טילים שורקים מעל הראש במקום שאני בו גרה, אבל התגייסתי ועשיתי שירות מלא, וככה גם האיש שלי ושלי שלושה בנים שגם התגייסו לצבא. גם כאן, האישה שנמצאת באלימות היא בשבי. צריך להבין שהסיבה שהיא לא פונה למשטרה, או הסיבה שהיא מבטלת את התלונה, אם הייתה תלונה, השכנים קרו, זה לא בגלל שהיא אוהבת אותו או סולחת לו, זה בגלל שהיא בשבי, היא חוששת ממה שעלול לקרות. אולי הוא מאיים עליה, על החיי הילדים שלה, אולי הוא אומר לה, אני אתאבד עם כך וכך. זה כמו שאני אקח את גלעד שליט, שהיה בשבי חמאס. האם אנחנו אומרים לו, תברח, תוציא את עצמך משם, מה יקרה עם גלעד שליט? יכולים לראות לו בראש, אותו דבר כאן. כאן נכנס המקום שלנו, הציבור. כחברה, כמשפחה. לזהות את תמרורי הזרה. כמו שאת יודעת לזהות חפץ חשוד, את יודעת לזהות אותו, את יודעת לאן להתקשר, אותו דבר כאן. אנחנו צריכים לדעת לזהות את תמרורי הזרה, ולדעת לאן להתקשר, עם מי לדבר. זה כל אחת ואחד מאיתנו יכולים להציל חיים. זאת מיכל. בדיוק לפני שנה היא נרצחה, הייתה בת 32, והייתה עובדת סוציאלית, ואפשר היה להציל אותה. אפשר היה להציל אותה, ואסור שזכרה היא שכח כדי להציל נשים אחרות. לילי בן עמי, תודה רבה שהגעת אלינו, ותמשיכי עם העבודה הכל כך חשובה שלך. תודה. תודה רבה. היא זכרה מהפכה, ותיכנסו אלינו פורום מיכל סלע. נשמח שתצטרפו ותתרמו. תודה רבה. תודה. במעבר אחד לעניין הבא, מדי שנה חניכי תנועת הנוער בני עקיבא נרתמים לסייע לקשישים, לבעלי מוגבלויות ולכל אחד למעשה שנזקק לעזרתם כדי לחגוג את חג הסוכות. במסגרת הפרויקט שנקרא צוות הבונים, החניכים מסייעים בהקמת סוכות ובצאת החג גם מפרקים אותן. השנה בעקבות הסגר ומגבלות הקורונה, התנועה נערכת באופן מיוחד כדי לתת מענה לכל פנייה, ונמצא איתנו עודד משיח, ראש מחלקת חבריה בית בבני עקיבא. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. ספר לנו על הפרויקט המיוחד הזה. זה פרויקט שיצא לדרך לפני 7 שנים. בוגרי התנועה בסניף גבעתיים החליטו לצאת למשימה שאפשר אפילו להגדיר אותה לאומית. אנשים שיש להם סוכות, אבל אין להם את היכולת לבנות את הסוכות. ואנחנו מדברים על קשישים, אנחנו מדברים על משפחות חד-הוריות, אנחנו מדברים על נשות קבע. צריך ידיים עובדות שיתנו את הסיוע הזה. השנה עוד במיוחד, כי אנשים מרחק מהמשפחות שלהם, בלי הנכדים, בלי הילדים. והשנה עוד יותר אנחנו, יש לי פה כמה סיפורים מרגשים שאני יכול לספר מדברים שקיבלנו בשנים האחרונות, אבל זו מצווה כל כך משמחת, כל כך מהירה. איך אנחנו נעמוד בצד? נראה אנשים שמחמיצים את ה... מחמיצים את המצווה הזאת ואת השמחה ואת החגיגה המשפחתית הזאת. שאיך באמת פונים אליכם? איך אפשר לפנות מי שבאמת צריך את העזרה הזו בבנייה של הסוכות? אז אנחנו באמת פרסמנו בכמה אפיקים, גם בוואטסאפים, גם בהודעות. החבר'ה הולכים, תולים הודעות בכניסה לבתי כנסת, בכניסה לסופרים, פשוט להגיע אליהם. יש לנו גם מוקד ארצי, יש טלפונים שאפשר גם להתקשר ולבקש את הבקשות. מפה נצברים, אני אומר, אמרתי מקודם, נצברים גם סיפורים מאוד מרגשים. מאוד מרגשים. שאיך באמת אתם עושים את זה השנה, בתקופה הזו של הקורונה? אני מניחה שיש מורכבות עם הצוותים שאתם עובדים בהם, הקפסולות, איך מגיעים לאנשים? לחלוטין. אז קודם כל, חשוב להגיד שאנחנו כתנועה, יש לנו את היכולת ואת הסמכות מצד המדינה להוציא להתנדבויות, חבר'ה, נוער, מגיל 15, זה לא, אנחנו לא עושים את זה רק על דעת עצמנו. הוצאנו הנחיות מאוד ברורות, בהתאם להנחיות משרד הבריאות, איך עובדים, אם אנחנו מדברים על קשישים, לא נכנסים אליהם הביתה, או לצורך העניין מוודאים את העמים בטלפון מראש, אם צריך שהקשיש אפילו יצא מחוץ הבית, שהחבר'ה ייכנסו אליו הביתה, יוציאו את הסוכה. כדי לשמור על הבטיחות שלהם בעצם. לחלוטין, לחלוטין. בסוף אנחנו רואים פה על פיקוח נפש, אנחנו לא ניקח בחשבון, לא ניקח את הסיכון הזה. מקסים. במהלך. אז מי שרוצה למצוא אתכם, איך הוא עושה זה? דרך הפייסבוק, מגיש פנייה, דרך האתר? דרך הפייסבוק של בני עקיבא, דרך האתר של בני עקיבא. אנחנו דרך הרשתות החברתיות פרסמנו בכל אפיק. מוזמנים בשמחה.
מקסים, יוזמה ברוכה. עודד משיח, המון בהצלחה, תודה רבה. תודה רבה, ששנה טובה, גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר, והאם נראה בקרוב את טפטופי החורף מגיעים לאזורנו. שלום לנחום מליק, חזאי ראשי מהתאוטק. שלום, ערב טוב ליטל. אז מה צפוי לנו לקראת סוף השבוע, ומה צפוי לנו ביום כיפור? כן, מזג אוויר מתחיל להיות לא כל כך יציב. אנחנו עדים, הרגשנו היום, אתמול, איזושהי הקלה בחום הגדול ששרר בתקופה האחרונה. אז בסוף השבוע המגמה הזאת תימשך, גם מחר, גם ביום שישי וגם בשבת, מזג אוויר יהיה אפילו יותר נעים. טמפרטורות, אנחנו קוראים לזה רגילות לעונה, של הטמפרטורות קצת יותר נעימות, 28-9 מעלות בחוף, 27 מעלות בערים, ובאמת יכולים להיות גם טפטופים, אפילו עד גשם קל בצפון ובמרכז, בעיקר בשעות הבוקר והלילה. אבל המגמה לצערי הרב מתהפכת לגמרי בתחילת שבוע הבא, ביום ראשון, ערב יום כיפור. כן, צפוי להיות חם מאוד, נכון? נכון. ביום ראשון, ערב יום כיפור, הטמפרטורות יעלו כבר באופן ניכר, וביום כיפור עצמו צפויה עוד עלייה ניכרת בטמפרטורות, ומזג אוויר שוב יחזור להיות חם מהרגיל, אפילו עד שרבי בחלק מהאזורים, ומזג אוויר לא נעים עם כל מה שאנחנו, עם כל מה שכרוך בזה שכנראה אי אפשר יהיה להתפלל בתוך בתי הכנסת, אז זה הופך להיות בעיה מאוד קשה. כן, צריך להערך. נחום מליק, חזאי ראשי, מה אתה רוצה? תודה רבה לך. תודה. תודה, שנה טובה. שנה טובה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים, וב-10 האולפן הפתוח, המשך צפייה נעימה וגמר חתימה טובה.